טוב, קודם כל, אתם יודעים שאחר כך אתם תקבלו איזשהו מסמך כזה שאתם צריכים לסמן מי המרצה הכי טוב. אז אם אתם רוצים אני יכול לשחרר אתכם אחרי 15 דקות, שזה בעצם חצי זמן, ולצהריים מה שכן אתם תצטרכו בכל מקרה לתת לי ציון הכי גבוה. כי אתם יודעים מי המרצה הכי טוב של היום, ואני בכלל לא מהאוטומציה. כן, אני סתם באתי, עברתי פה, אני אמרתי, שמע, יש לנו איזשהו חלון זמן שצריך שמישהו יבוא וייתן סטנדאפ על בדיקות, ואז הנה באתי אני, אבל לפני שאני אתחיל להתקדם, אני רציתי לציין לכם מספרים. למה? כי אם אתם תפתחו פלייבוק של איך לעשות הרצאות בצורה הכי טובה, מה צריך לעשות קודם כל? מספרים. למה? שזה מוכיח לכם שחצי מהפרויקטים שאתם תתחילו, כנראה לא תצליחו בהם. מבחינת האוטומציה, הנה, ריפורט של State of Software Testing Report של 2024. למה זה קורה? יש הרבה סיבות, גם על זה דיבר ניר, גם על זה אנחנו נדבר עוד מעט, אבל בערך חצי בשנה הראשונה בכלל מאוד רחוק מלקבל איזשהו ROI, ואנחנו כדי להצליח. אבל לפני שאנחנו נמשיך, יש איזושהי נקודה, אני חייב לעדכן על זה, אני לא הולך לספר על use case ב-VIA. בסדר, זה לא קשור שום דבר מה שאני עכשיו הולך לספר, לא קשור ל-VIA, כי אני ב-VIA רק חודשיים. בסדר? זה חשוב, אז 50% האלו לא על VIA, אני עדיין רוצה להמשיך לעבוד שם, אז בבקשה, לא קשור לזה. בסדר? זה מאוד חשוב לי, אישית, לספר. אז אנחנו אמרנו, קודם כל יש לנו בעיה עם הצלחות, ואנחנו מדברים גם שיש לנו בעיה, מבחינת במיוחד שאנחנו מדברים על שנה ראשונה בפרויקטים. למי היה אוטומציה בשנה ראשונה שעובדת, שכולם מבסוטים ממנה? אז אתה יכול ללכת כבר לצהריים. מי עוד? לא, זה לא באמת תנאי, אבל וזה באמת, הנה סגי גם, אחר כך הוא יכול לספר לכם איך הוא הצליח לעשות את זה באחרי שנה, במהלך השנה. אז על זה אנחנו הולכים לדבר קצת, בסדר? מנסה להעלות האחוז הזה של הצלחות, שזה סך הכל, אנחנו מדברים על הצלחות של ROI 50%, זה איפשהו להיות פה. בסדר? ועם זה יש לנו קצת סיפורים ובעיות, אבל אנחנו נדבר על זה, בסדר? טוב, תכירו, בעיקרון זה היה צריך להיות בניה, אבל בעברית זה איכשהו נשמע יותר בני. אז בני זה automation lead שגייסו אותו לאיזשהו סטארט-אפ, שמה הוא צריך לעשות שם? להרים אוטומציה, נכון? הרמתם כבר כמה פעמים אוטומציה, מישהו מכם פה? אז זה בדיוק הוא כזה בא, נאיבי, אמר טוב, יאללה סטארט-אפ, תפקיד ראשון, אני כאליט, אני יודע מה לעשות, אני הייתי בהרבה כנסים, למדתי אצל יוני פלנר, כאילו זהו סגור, מוכן, דרוך, יאללה בוא נתחיל. בסדר? אז הוא בא והגייס אותו מנהל, גם את זה עובד, זה כאילו, שנייה בוא נעשה את זה ככה. הגיע מנהל גדול ואומר לו, תשמע בני, אני שמעתי שאתה די טוב במה שאתה עושה, אז אני קודם כל רוצה שבוא נכסה הכל, נכון? מי קיבל פעם ושמע המשפט הזה שאפשר לכסות הכל ובא לנו, תכסה הכל. יאללה, מה, אף אחד? נכון, למה? כי אנחנו עכשיו יצאנו מכנס שאומרים לעשות אוטומציה ולעשות אוטומציה בקליקים זה ככה. טנטן, באנו, מייג'יק, כיסינו הכל, נכון? אז בעצם דבר ראשון שמבחינת הבקשה ממנהל, מה שקיבל בניה, זה בעצם בואו נכסה הכל. זה היה מה שהדרישה ממנהל וגם הוא מודד ככה. עד כמה אנחנו התקדמנו לכסות הכל. איך אנחנו יודעים לכסות הכל? או לפי טסטים או לפי קוד, אבל לפי משהו. בואו נמדוד איכשהו פרויקט שלנו באיזשהו משהו, ובואו נרוץ לכסות הכל. לא משנה, ווב, מובייל, כל מה שיש לנו בזה, כיסינו. סבבה? איך אסטרטגיה נשמע לכם? לא משהו, נכון? אז אבל זה מציאות. למה? כי בסוף שמי שמגייס אותנו, והרבה פעמים מי שמנהל אותנו באמת, זה איזשהו ביג בוסים, שברמה CT VP, ופתאום אתם באתם כזה, טוב, שלום, והנה VP, תכסה לי הכל. אז דבר הבא, מה הוא אומר לנו? אני גם שמעתי שהדרך הכי טובה להתחיל באוטומציה, כדי לקבל איזשהו פידבק הכי מהר, בדיקות end-to-end. נכון? כולם מכירים פירמידה שבדיוק ככה נראית. ש-end-to-end זה הכי קל ליישם, ופתאום אני גם מסתובב בחברות, גם במיטאפים, ופתאום יש שם שבאמת ככה בחרו אסטרטגיה. לכסות ב-end-to-end'ים. למה? כי זה קלאסיקה. למה? אתה כאילו אני עושה 1, 2, 3, 4, והנה אני כיסיתי חצי ממערכת. אחר כך מה הבעיה עם התחזוקה, ואם אתה רוצה להתקדם יותר מ-20 טסטים של end-to-end'ים, ולמה בכלל אתה לא מצליח
להתקדם בכלל עם הכתיבה, למה? כי אתם בתחזוקה. ואז זה בעיה אחרת, אבל למה? כי בסופו של דבר רצינו לכסות הכל, ואיך לכסות ב-end to end. אז זה ה-best practice של המנהלים גדולים, כמו שאתם רואים, שזה Management Frequent Automation Request of Testing, שזה אנגלית לא הכי טובה, אבל אני אספר לכם אחר כך. מה עוד בעיה אצלנו? מי הלקוח שלנו, שאנחנו באים להרים אוטומציה? הלוואי. עוד פעם אותו ביג בוס. כי הוא ראה סרטים מגניבים, או הוא חושב שיש מייג'יק באמת, והוא ראה שהיום להרים אוטומציה מאוד זול, ויש לנו כלים כאלו וכאלו, וכבר העולם השתנה, ואנחנו כבר אוטומציה יכולים להרים כל אחד שעשה קורס של יוני פלנר וזהו, לא, אולי זה כן, אבל לא יודע, ראה טוטוריאל של אודי ביוטיוב. בסדר? אז הוא בעצם הלקוח שלנו, וזה הציפיות שלו. מבחינת זה, למדתי, שמעתי, אז יאללה, בוא תרוץ. אחי, לא VPRND, לא זה, ביג בוס, איזשהו מישהו שם גבוה. בסדר? קרה לכם לפעמים? יופי, בסדר. יהיו אנשים שעשו ככה, אז אני כאילו מתקדם. בסדר? מה עוד? שבעצם אם התחלתם אוטומציה, אז למה אם התחלתם אוטומציה נגיד ב-API במקרה, נכון שאולי זה כי זה הכי קל, ואמרו, אוי, תשמע, יוצא לך כל כך טוב, בוא נתקדם ישר עם המובייל, יש לנו משהו בקטנה במובייל, תרים שם גם אוטומציה, תכסה את זה. זה שיש בדרך אפיום, שאנחנו יורקים שם דם, נכון, שנוגעים בזה, ופתאום במיוחד במעבר מ-API למובייל משהו, פתאום מגלים כל מיני פתרונות של בראוזר סטאק, או סליחה, פרפקטו, בדרך שצריך להריץ איזשהו אוטומציות וכו'. זה לא צפוי מבחינתנו, הרמתם אוטומציה, אתם אחרים, אתם צריכים להיות one stop show כזה, one shoot, שאם אתם כבר שם, תכסו לנו הכל. זה בא מהאסטרטגיה, מהתפיסה של coverage everyone. וזה מה שבעצם מוניה באמת נתקל בבעיה שפתאום מצפים ממנו להתעסק בדברים שזה נקרא, הייתי מגדיר את זה management fart, אבל משהו מאוד דומה, כי לפעמים זה איכשהו, כאילו אתה בא, אתה למדת דברים, יש לך מתודולוגיות, יש לך כלים איך לעשות דברים, וזה, ופתאום אתה מקשיב למנהל, כי בסוף שהוא גם גייס וגם יכול לעשות, מאוד קל לעשות, וואי, לא רואים ROI, ומה אתם עושים מהרגע הזה? מחפשים עבודה חדשה. נכון? כי למה אוטומציה, שנה, אל תספר לי סיפורים, שמעתי שזה מאוד מהר, כבר היית צריך לכסות להכל, כבר היית צריך עם אותו פריימוורק לכסות גם מובייל, גם אוטומציה וגם ווב, ולא אכפת לי שזה ספציפיקה אחרת, זה פריימוורקים אחרים, ויכול להיות לפעמים גם תהליך אחר. אז אמרנו, אוקיי, זה מה שמוניה נתקע, או מוניה, בניה, סליחה, בניה, כן, מוניה זה מהבדיקות ידניות ו-QA. אז בניה בא אליי ואומר, תשמע, אני מרגיש שלא הולך איפשהו משהו לא טוב עם זה, כאילו, כי יש לי סיכוי שאני לא אצליח לשרוד השנה הזאת לפחות, או אחרי שנה בעצם, אני בעצם אמצא איזשהו פתרון שבעצם לא יהיה משהו. אז הוא בא אליי, ואז אני נכנס לתמונה, הנה יש סלייד, מגניב, ובטח קראתי מי אני ולמה וכמה, אז זה אני, ואז אמרתי, טוב, בוא ננסה איכשהו לעזור לך, ולמצוא איזשהו פתרון, ואולי ננסה להסביר למנהלים שלנו, מי שמוביל אותנו, מה זה באמת אוטומציה. בסדר? אז בואו נחשוב ונדבר על מה זה אוטומציה, אבל נתחיל מגישה מי יודע מי זה או מה זה לין, או לין סטארט-אפ. מזה מתחיל להיות כל הבעיה. מישהו, באמת? לין סטארט-אפ, מתודולוגיה, ספר כזה חכם, תודה, בטח בשנה פיתחת, לא. נכון, לא אייג'ל במקביל לאייג'ל, היה ספר מאוד חכם שבסוף שהוא מדבר על כל מיני תהליכים איך לפתח מוצרים. מי משתמש בזה? אותם סטארט-אפים שאתם עובדים שם. בסדר, אנחנו עוד מעט ניגע ונבין שבסוף אחד מהטעויות שהמנהלים שלהם לא יודעים, שהאוטומיישן זה המוצר בכל דבר. וזה שאתם באים לשם הרבה פעמים בשביל אותו מנהל זה איזשהו טול, זה איזשהו סאב סרוויס שהוא משהו זה, או איזשהו מייג'יק שצריך איכשהו פשוט להגיד וזה יקרה, אבל זה מוצר. אתם כולכם מפתחים מוצרים, ומוצר הזה זה אוטומיישן. מה זה אומר? שאם אנחנו מתחילים רק לשנות את התפיסה שלכם, שגם אתם באים למנהל אפילו לרעיון עבודה, או במנהל שהוא כן ממציא לכם עוד דבר, אז תתחילו להתייחס לזה כמוצר. ומה זה אומר מוצר? זה מה שאומר שבארגון, בצוות, בין אנשים שאתם עובדים איתם, צריך להיות כמה תפקידים. זה לא בהכרח ממש תפקיד מוגדר, אבל זה
שחקנים, שזה בעצם להיות מישהו שצריך להשתמש באוטומציה. מי אצלכם משתמש באוטומציה, אתם יודעים? יאללה, תזרקו כדי להעיר אתכם קצת. מפתחים, אוקיי. שאר ה-QA, DevOps, דירקטור. ממש מפעיל את הג'נקינס בבוקר ומסתכל על דוחות של לילה אחרי זה. הוא שואל, בדיוק. אז מה? לא מזהים טרנדים, יש לנו גרף משודרפן, מגיע בבוקר ללנדינג, מסתכל, רואה מה המצב של האפליקציה. מגניב, יופי. אז כן, הוא כן מסתכל בזה, אבל מי שבאמת מפעיל ומי שבאמת מגדיר לך מה אתה רוצה, הוא רוצה להריץ. לפעמים, אם במקרה שלך זה גם VP משתמש, אבל ברוב המקרים, מי שמשתמש בזה, הוא לא בכלל מי שמגדיר את המוצר. כי יש לנו, מה עוד פעם? דיברנו על כל מיני הנהלה שבעצם מצפים דברים מסוימים. אז אנחנו אומרים, אוקיי, קודם כל צריך להגדיר מי הזה שישתמש במוצר שלכם כל בוקר. במשך היום, אם זה Dev, אם זה QA, אם זה עוד איזשהו, לא יודע, פרודקטים שכן יודעים להיכנס לג'נקינסים או כלים אחרים ולהפעיל את זה. אז קודם כל מגדירים אותם. אחר כך אתם כן צריכים מישהו שיעשה הגדרה. זה אנחנו דיברנו, זה מי שהולך להשתמש, אבל כן צריך להיות איזשהו תפקיד. אז אוקיי, אנחנו אמרנו, אנחנו אף פעם לא נקבל לאוטומציה תקציבים למישהו שיהיה פרודקט מנג'ר או טכניקלית, אבל אנחנו מחפשים אנשים בתוך החברה. בסדר? אז אנחנו אמרנו, פרודקט מנג'ר זה יכול להיות quality leads, אני במיוחד כותב שזה לא טסטינג, זה יכול להיות גם לפעמים מפתחים, יכול להיות זה פרודקט, יכול להיות פרויקט מנג'ר שאחראי על quality, dev leads, טסטינג leads גם, בסדר? זה בעצם מי שהולך להגדיר מה אנחנו רוצים, איפה כואב לנו, אבל אנחנו נדבר על זה. ובעצם מבחינת הטכנית, אתם שם, זה בעצם, אתם האנשים האלו, זה ארכיטקטורים, developers, שבעצם אתם יודעים איך לעשות זה בצורה הכי טובה והכי חכמה, בסדר? אז בעצם זה התפקיד שלכם למצוא אנשים האלו פה. אפילו שמנהל שלכם לא יודע על זה. אוקיי? כדי בעצם לעשות מה? כדי אנחנו ניגע בה. דבר ראשון, מה האוטומציה צריכה לעשות? לעבוד. מה זה אומר לעבוד? למצוא באגים. לחסות זמן, לעלות את הצורך. מה זה, איך אנחנו נזהים מה זה הצורך בארגון? למשל, איזה טסטים ידניים לוקחים הכי הרבה זמן של מי זה בעיה? צריכים לדבר עם הלקוח. כמנג'ר. אם אתה עומד בדרישה, זה כזה פשוט. נכון, אם אתה עומד בדרישה זה כזה פשוט. אז קודם כל, כי בכל ארגון זה שונה, תגדירו למי כואב. מהבדיקות, נגיד ידני, אמרת שמישהו שם נכנס לסייקל של שבועיים או שבוע של בדיקות ידניות, הוא ישמח מאוד, מהר מאוד לעזור לך גם לקדם ולהגדיר מה הוא רוצה קודם כל לחסות ולבדוק, וגם הוא יהיה אחר כך בעצם הקסטומר הראשון של אוטומציה. אז תיתנו לו כבר משהו, עזבו לפתח איזה שנה שמישהו אחר כך עם ה-coverage וזה, תנו לו משהו ביד שהוא אחר כך בבוקר יכול להפעיל את זה לבד. שיש 7 טסטים, אבל תפעילו, תגדירו את זה משהו שעובד. בסדר? אז כדי להגדיר את זה, קודם כל תגדירו מי הלקוחות שלכם. סבבה? פה ברור? יופי. אז במקרה של בני זה היה באמת Backend Dev Lead, שבעצם ידע שיש לו בעיות עם בדיקות פונקציונליות ומבחינת דיפלויים, והיה QA Lead שבתוך הצוות, שבעצם האלו שאנשים שבאו אמרו, תשמע, אנחנו צריכים כיסוי יותר חזק ברמה X, Y, Z, למה? כי אנחנו כל פעם שעושים דיפלוי לפרודקשן אוכלים אותו. למה? וזה דווקא באינטגרציה, נגיד, במקרה שלו זה האינטגרציות של כמה סרוויסים, זה מיקרו סרוויסים נפוצים ובלה בלה בלה, אוקיי? אז ממשיכים הלאה. מי יודע מה זה MVP? MVP, בלי A, לפני MVP. או POC, או זה. בעצם פה אנחנו, בדיוק, אז אנחנו לוקחים אותו מנגנון של MVP, שזה מינימום וייבל פרודקט, ובעצם רוצים לייצר מזה אוטומציה. שבסוף שיהיה לי איזשהו משהו בידיים, זה כבר התחלנו לדבר על זה, שאפשר להשתמש בזה. קודם כל, תנו משהו לעבוד. למה? כי אז אחר כך אתם בעצם תוכלו להבין וללמוד מה באמת צריך הלקוח שלכם, מה החברה צריכה, וכן, בסוף שידע גם להשתמש בזה. אז כן, שיהיה ממש סימפל, כן, שזה משהו שיעבוד, וכן, בסוף שייתן לכם איזשהו כבר פתרון ללקוחות שלכם. בסדר? זה MVP. ובכלל זה, אני אומר, במקרה של בניה, זה בכלל לא היה, כן, מערכת ענקית עם אלגוריתמיקה, עם הפונקציונליות ו-Life, Event-Based Architecture ובלה בלה בלה, בסוף של דבר, כל הפתרון היה, בסדר, IP-שקי.
פישקי, לא יודע למה פתאום הגיע, מאיפה הגיעה הרוסית, אבל כן. אז כן, באמת, בסוף של דבר הוא ראה שהוא חצי בן אדם, יכול כבר להתחיל לכסות באוטומציה, בעזרת API, רוב הפונקציונליות שהמערכת דורשת, בסדר? ופתאום וואו, אפשר מתברר, אני לא צריך באמת לבנות פירמידה שדיברו, כי ברגע שהלכתי לפי פירמידה, בני הסתכל, הוא ראה שיוניט טסט אף מפתח לא רוצה לעשות, כי ספר לי על זה, אחר כך מודול גם, אז אמר, טוב, בסדר, בוא נלך על API, שזה משהו שמאוד קל, במיוחד עם מערכת מאוד כבדה עם הבקאנד, מלא מיקרו-סרוויסים וכו'. בסדר, אז נגיד כדוגמה. מה עוד? אחר כך אנחנו כן מחפשים בעצם, אוקיי, אנחנו אמרנו סבבה, יש לנו MVP, אנחנו הבנו מי הלקוחות, אז אנחנו רוצים דבר אחרון לעשות. בעצם כן להשקיע מאמץ במקום אחד, כדי לתת הכי הרבה value ולפתור הכי הרבה בעיות שיש להתחלה. בסדר, אחר כך אנחנו נתקדם, אחר כך אנחנו נפתח ונרחיב את זה, אבל קודם כל, מאיפה זה מגיע 20% האלו? איפה הכי כואב? זה כבר הכי כואב לא לקסטומר, זה הכי כואב מבחינת הריסקים. אם אנחנו אומרים שאם זה יש, נגיד במקרה, באפליקציה כמו Get, כן, מה המיין פונקציונלית, איפה ה-20% האלו? אם זה ב-20% לעשות רייט לאפליקציה אחרי נסיעה, כולם מכירים מה זה Get? אתם עייפים, אני יודע, אז יאללה, בואו דקה. אז נגיד, מה הפונקציונליות הכי יקרה? מה זה 20% האלו של פונקציונליות שמבחינתנו זה ה-80% של המאמץ צריך להיות, או להפך, אני כל הזמן מדבר. להזמין מונית, נכון? בסושיאל להגיע מנקודה A לנקודה B. כל השאר fuck it. מבחינתנו, בהתחלה, אם אני רוצה עכשיו להוכיח שהאוטומציה שלי עובדת, בשנה הראשונה אני מכסה כל האפשרויות מסביב להזמנה. הזמנה בקש, הזמנה בכרטיס אשראי וכו', אבל מסביב להזמנה. רק שם אני נותן הכי הרבה ווליום והכי הרבה עבודה. בהתחלה עם API, אחר כך אם אתם רוצים אני יכול לצרף ואולי להתקדם למובייל טסטינג או ווב, תלוי מאיפה אתם מזמינים ואיך אתם עובדים. אבל קודם כל לזהות איפה הכי הרבה ריסקים. דרך אגב זה בא מהבדיקות, מה אני אומר לבודקים, כן, שאלו ששם ידענים, אתם מכירים כאלו? שכן, אף אחד לא זה, אז בסוף שאתה אומר, קודם כל תתחיל ממה שהכי רציני ומה הכי חשוב בפיצ'ר שנותן הפתרון, הפיצ'ר שבעצם עונה לי פתרון מסוים, בסדר? אז אנחנו דיברנו פה שכן חשוב, אז אותו דבר עשה בני, בסדר, לא רואים פה ממש טוב, הוא עשה בעצם איזשהו ניתוח של כל הפונקציונליות במודולים מסוימים, בכל מודול הוא מצא הקריטיקל פאס הזה, שבעצם שם הוא יכול קודם כל לכסות זה כדי להגיד, אוקיי, בבייסיק פונקציונליטי בסרוויס מסוים עובד מצוין, לכסות זה בעזרת API, ובעצם יש לך כבר נגיעה בכל סרוויס קריטי. כי אחרת, ב-coverage everything, היית נכנס לסרוויס אחד, היית צריך לכתוב שם 80 טסטים, היה לוקח לך חצי שנה, עד שאתה מתקדם לסרוויס הבא, לוקח לך כבר עוד חצי שנה, כאלו סרוויסים יש לך עשרות, אז פתאום מגיע אותו ביג בוס ואומר, רגע, עברה שנה ואנחנו עדיין אפילו לא כיסינו איזשהו בנקודות כל המערכת. מה קורה עם ה-coverage everything, בסדר? אז פה כן למצוא את הליבה, אותם 20% שהם הכי קריטיים במערכת, כדי באמת להוריד את הריסקים. והדבר האחרון, כי נראה לי נגמר לנו זמן, אפילו לפני, כן, כמו שהבטחתי לכם, אני כמעט עומד בזמנים, אז אחד מהדברים שכן חשוב לנו פה, וזה כן גם בלין סטארט-אפ מדברים על זה, המתודולוגיה זה כל הזמן ללמוד. מה זה אומר? זה בעצם גם מאפשר לכם, בגלל זה אנחנו מדברים על איזשהו מוצרים קטנים, ישר להתקדם אותם ולהתחיל להשתמש בהם, תעבירו את זה למפתחים, תעבירו את זה לאנשי בדיקות, שיתחילו להשתמש ואתם תקבלו פידבק. נוח, לא נוח, אני רוצה שזה יהיה, אני יכול להריץ את זה לי יותר חשוב, לא גודל של טסטים האלה, אפשרות להריץ בסביבות שונות. למה? כי יש פה קונפיגורציה כזאת ויש פה קונפיגורציה כזאת. זה אולי יהיה להם יותר חשוב, אתם תבינו איפה לתת effort ומבחינת האוטומציה ואיזה פונקציונליות להרחיב, כדי באמת לתת יותר, לענות לצורך של אותם המשתמשים שלכם. לא המנהל שיושב מלמעלה ורק מחפש הדשבורדים האלו עם מיליון טסטים שכאילו כיסיתם הכל, אנשים שבאמת משתמשים וזה באמת נותן value. אז ככה ברגע שדלברתם, קיבלתם מהם פידבק, למדתם שמשהו צריך להוסיף, אולי משהו צריך להוריד. אוקיי, נייטלי לא מספיק, אתה רוצה שאני אוציא כמה פרמטרים לג'נקינס כדי שאתה תדע, אותו מפתח, אותו איש בדיקות להחליט באיזה סביבה, באיזה קונפיגורציה או באיזשהו בילד להריץ,
יאללה, אין בעיה, הוצאנו את זה החוצה, הוספנו את הפונקציונליות. מבחינת פריוריטיזציה היא יותר חשוב מאשר לנסות להרחיב אותם כל הטסטים שלא ירוצו בכל מקום. בסדר? אז זה בעצם להתייחס לאוטומט שלכם כל הזמן מוצר. מוצר שמישהו צריך להשתמש. וכל הזמן צריך ללמוד איך אנשים משתמשים במוצר שלכם. אז בעצם בסיפור של בניה, תוך שנה משהו הצליח לעשות, עם בן אדם וחצי, עוד פעם, ברור שאני סתם זורק פה מספרים כי זה מגניב מבחינת הפונקציונליות, אבל כן, זה בערך היה 80% של פונקציונליות בעזרת API, הוא כן ידע להריץ אוטומציה, מה שהוא רוצה, נגיד בטסט NG מאוד קל, עם ה-XML אם אתה מחליט ומנהל את זה, ואתה יכול להוציא גם בעזרת הסוויטות לתוך הג'נקינס ככה, אתה יכול להריץ איפה הוא רוצה, שזה בעצם ישר פתח דלת למפתחים להשתמש בזה, כי הם כל אחד בסביבה שונה עובד, ובעצם מתי שהוא רוצה. לא לייטלה, לא פייפליינים, לא רק על PR, לא, תן לי בג'נקינס, אני רוצה עכשיו, כי אני עכשיו צריך פידבק ואני לא בא לי עכשיו לחכות לאיזשהו פייפליין ארוך, שעד שהוא מרים שם בילדים ועד שהוא מגיב לי משהו, ואז אחר כך מנהל פיתוח צועק עליי, למה? כי אני בדיוק שברתי איזשהו פייפליין ואני צריך עכשיו לתקן דברים, לא, אני רוצה אצלי עכשיו, לוקאלי, או באיזשהו סרוויס בנפרד, להריץ את זה. זה מה שבאמת המפתח או אותו איש בדיקות כואב לו, אז כן תצליחו לפתור את הבעיות. וזהו, זה כן אפשרי, אז בגלל שזה, אז רק אני יכול לאחל לכם good luck ובעצם list management fart projects.